נלמד היום מתוך אחד הסיפורים של רבי נחמן. הסיפור מפורסם, שקוראים לו שיבת הקבצנים, ונקרא את ההתחלה שלו. נעשה קצת הקדמה ממש קטנה לכל הסיפורים של רבי נחמן, מה הוא רצה להגיד בזה. רבי נחמן אמר, בדרך כלל בעולם מספרים סיפורים כדי להירדם, לישון טוב, ככה לפני השינה קוראים איזה סיפור טוב. אומר רבי נחמן, אצלי זה לא ככה, אני מספר סיפורים כדי להתעורר, לא כדי לישון. אז צריך לקחת את זה בחשבון כששומעים את הסיפורים שלו. ובאמת רבי נחמן לא פירש את הסיפורים, הוא אמר שעצם הסיפור יש לו השפעה מיוחדת על הנשמה של השומע, אפילו אם לא מבינים, אולי אפילו יותר טוב אם לא מבינים. אבל בכל אופן התלמיד שלו, רבי נתן, בליקוטי הלכות ובשאר מקומות, קצת מסביר עד כמה שניתן, ורבי נחמן עצמו אמר שאם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים ללמוד את הדברים ולהתבונן בהם, להעמיק בהם, לראות מה יכול להיות הלימוד שאנחנו מפיקים מזה. אז אנחנו נקרא את הקטע הראשון של המעשה האחרון, מעשה משיבת הקבצנים. מעשה משיבת הקבצנים הוא מתחיל באיזה אמירה, שהיא מין הקדמה כזאת לסיפור. והאמירה היא, אספר לכם איך היו שמחים. מתאים? ראש חודש אדר. אז בואו נשמע מהי הבשורה המיוחדת של רבי נחמן בעניין השמחה. אז מתחיל כך. מעשה, פעם אחת היה מלך, והיה לו בן יחיד. ורצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו. ועשה משתה גדול שקוראים בל, ולא עזית בול, מסיבה גדולה ורצינית. בוודאי בכל פעם שהמלך עושה בל, הוא שמחה גדולה מאוד, בפרט אתה שמסר המלוכה לבנו בחייו, בוודאי היה שמחה גדולה מאוד. והיו שם כל השרי מלוכה וכל הדוכסים והשרים, והיו שמחים מאוד על המשתה. וגם המדינה היו נהנים מזה שמוסר המלוכה לבנו בחייו, כי הוא כבוד גדול למלך. והיה שם שמחה גדולה מאוד. היה שם כל מיני שמחה, מקלות ומשחקים וכיוצא בזה, כל מיני שמחה, הכל היה שם על המשתה, כפי שהמלך מסוגל לעשות הפקה של שמחה גדולה ורצינית, ככה היה שם באותה שמחה. וכשנעשו שמחים מאוד, עמד המלך ואמר לבנו, היות שאני חוזה בכוכבים, ואני רואה שאתה עתיד לרד מן המלוכה, וכן תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה, רק תהיה בשמחה. וכשתהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. גם כשיהיה לך עצבות, אף על פי כן אני אהיה בשמחה, על שאין אתה מלך. כי אינך ראוי למלוכה, מאחר שאינך יכול להחזיק עצמך בשמחה, כשאתה יורד מן המלוכה. אבל כשתהיה בשמחה, אזי אהיה בשמחה יתרה מאוד. קיבל הבן מלך את המלוכה ביד רמה, ועשה לו שרי מלוכה ודוכסים וחיל. ופה רבי נחמן מספר בצורה די מהירה איך המלך הזה, הבן מלך הזה, באמת נפל, להידרדר והסתבך ונכשל, וכל המדינה עסקה בחוכמה, כי הוא מאוד היה אוהב חוכמה. מרוב שעסקו בחוכמה, הצבא התפרק, לא היה צבא, אף אחד לא ידע בכלל להילחם, לא להגן, לא שום דבר. אז ברור שהמדינה הזאת יכולה להיכבש בקלות, כנראה שזה מה שהיה. אבל רבי נחמן, אחרי שהוא גומר את הסיפור עם הבן מלך שנפל, מתחיל עוד סיפור. הסיפורים של רבי נחמן הם מורכבים, סיפור בתוך סיפור בתוך סיפור, צריך להחזיק ראש, להבין מה קורה פה. אז עכשיו מתחיל עוד סיפור. והיה היום, והיה בריחה באיזה מדינה. וברחו כולם. אז כמובן אנחנו באופן פשוט לא רואים שום קשר בין הסיפור הראשון לבין הסיפור. כאילו פתאום עוד סיפור, אנחנו ננסה לראות מה זה קשור. בדרך בריחתם עברו דרך איזה יער. ועבדו שם זכר ונקבה. ועדיין היו ילדים קטנים, בני 4 ו-5 שנים, ולא היה להם מה לאכול. צעקו ובכו, כי לא היה להם מה לאכול. ותוך כך, בא אצלם בטלר אחד, קבצן אחד, עם עסקים שלו, שנושא בהם לחם. והתחילו אלו הבנים להתקרב אליו ולהיות כרוכים אחריו. ונתן להם לחם לאכול ואכלו. ושאל אותם, מכאן באתם לכאן? השיבו לו, אין לנו יודעים, כי היו ילדים קטנים. התחיל ללכת, התחיל לעזוב אותם, ביקשו ממנו שיקח אותם עמו, לבד ביער, תיקח אותנו איתך.
אמר להם, את זה אני רוצה שתלכו עם לי, זה לא. בתוך כך הסתכלו וראו שהוא עיוור, ובסופו של דבר הוא הלך, שיר להם לחם, נגמר להם הלחם, הגיע פתאום עוד קבצן, וגם נתן להם לחם, והם גילו שהוא חרש, וככה שבעה קבצנים פגשו אותם ביער, כל אחד בעל מום אחר, נתנו להם לחם, הלכו, נתנו להם לחם, הלכו, בסופו של דבר הם יצאו מהיער, וכשהם יצאו מהיער, עד שבאו לאיזה דרך והלכו על אותו הדרך, עד שבאו לאיזה כפר, נכנסו אלו הבנים באיזה בית, והיו מרחמים עליהם, נתנו להם לחם, והיו מחזירים על הפתחים, וראו שזה טוב לפניהם, ועשו ביניהם שיהיו תמיד ביחד, ועשו להם שקים גדולים, והיו מחזרים על הפתחים, והלכו על כל השמחות, קיצור, נהיו גם קבצנים, לא יודעים, ילדים קטנים, לא יודעים שום דבר, לא יודעים זה, הלכו לחפש, שיעזרו להם, שיפרנסו אותם. עד שהיו אלו הילדים מפורסמים אצל כל הקבצנים, הם התפרסמו אצל הקבצנים שיש איזה זוג ילדים, ילד וילדה שגם הם נהיו קבצנים. כי כולם הכירו אותם וידעו מהם שאלו הם הבנים שנעבדו ביער. פעם אחת היה יריד גדול באיזה עיר גדולה, והלכו לשם כל הקבצנים, כי יש איזה אירוע, אז הולכים לחפש פה כל מיני שאריות ודברים. ואלו הילדים הלכו גם כן לשם. פתאום עלה על דעתם של הקבצנים שבעצם למה שהילד והילדה הזה שכנראה קצת גדלו והתבגרו, למה שלא התחתנו? הזוג הצעיר, בעצם למה שלא התחתנו? יכולים להיות מתאימים. וזה מצחן בעיני כולם, הוטב הדבר בעיני כולם ונגמר השידוך. יופי, כולם מרוצים, אבל איך עושים להם חתונה? כולם קבצנים, גם הם וגם החברים שלהם. אז הם התייעצו שביום מסוים יש סעודה של יום הולדת של המלך, סעודה גדולה, וכל הקבצנים הלכו לשם, ומה שישאר שם שאריות, מזה הם עשו חתונה. כנראה שאריות רציניות. אז זהו, זה מה שהם עשו, אספו את כל מה שנשאר מאותה המסיבה, והלכו וחפרו בור גדול, שיהיה מחזיק 100 אנשים, וכיסו אותו עם קנים ואפר וזבל, ונכנסו לשם כולם, ועשו שם חתונה לאלו הבנים, והכניסו אותם לחופה, והיו שמחים שם מאוד מאוד, גם החתן והכלה היו שמחים מאוד. זה בעצם כל מה שסיפרנו עכשיו, זה רק ההתחלה של הסיפור, כי עכשיו, בכל יום, בעצם הסיפור, המבנה שלו, זה בכל יום, מהשבעה ימים, שבעת ימי המשתה, אחרי החתונה, הם נזכרים ומתגעגעים לאחד הקבצנים שהיה ביער, ופתאום הוא מופיע ומשמח אותם, מברך אותם, ומספר להם סיפורים. אז כל המעשה בשבעת הקבצנים, זה בעצם איך השבעה הקבצנים האלה, שהם פגשו ביער והצילו אותם, חוזרים ומופיעים בימי המשתה של החתונה, ומברכים אותם, ומספרים סיפורים. כל קבצן מספר את הסיפור שלו. אבל בואו נחזור להקדמה שרבי נחמן אומר. אספר לכם איך היו שמחים. בינתיים ראינו כאן שתי שמחות. בואו ננסה קצת לחקור ולהבין את השמחות האלה. נתחיל מהשמחה השנייה דווקא. חתונה. זו שמחה גדולה, כל מי שיודע שהוא מחכה ומצפה למצוא בן זוג, להקים משפחה, להקים בית, לא להיות לבד וכו', אז זה דבר גדול, יום שמח, ביום הזה כל המשפחה, כל החברים, כל האוהבים, כולם ביחד באים, שמחים, שרים ומברכים וכולם נהנים בגשמיות, ברוחניות, זה יום גדול, יום שמח, זה אירוע מאוד משמח. אבל בחתונה הזאת, אם אנחנו ננסה לדמיין את זה, להיכנס לתוך הסיפור, אני לא יודע אם זה כזה משמח. בסך הכל מדובר באיזה ילד וילדה שהלכו לאיבוד. ולא יודע מה הם היו ומי היו ההורים שלהם, אבל מסתם שהיה להם חלומות להיות משהו ומה נהיה מהם. שני קבצנים עלובים, קבצי נדבות. אז טוב, אז הם מתחתנים ולפחות מצאו אחד את השני, אבל איזה מין יום זה? יום שמצפים ליום הגדול בחיים, שמתחתנים ומתחילים חיים חדשים, עם עוד שותף לחיים וכולי. אז מה קורה ביום הזה? איפה זה מתרחש? איך זה נראה? אף אחד מהמשפחה שלהם לא נמצא בחתונה. אתם יכולים לדמיין משפחה בלי אף אחד, שום קרוב, לא אבא, לא אמא, לא אח, לא אחות, שום דבר. שום דבר, רק חבורה של קבצנים. תודה רבה שעשיתם לנו את החתונה, אבל אין, זה כואב, זה עצוב. אין משפחה פה. ואיך נראית החתונה? האולם זה בור
שאפשר להכניס בו 100 אנשים, זה חתיכת בור, זה בונקר. אין חלונות כמובן לבור מסוג כזה. אני מאמין שאין שם גם אווירה נעימה, אורח טוב, סך הכל בור באדמה, בלי תאורה, בלי תנאים. מה גג? אפר וזבל. זה התקרה של האולם, זה אפר וזבל. לא יודע איך הם שמו שם קנים, כל מיני מין. טוב, מה התפריט? בורקס עם רוטף פטריות ומנה זאת, מנה... לא, שום דבר. שאריות של איזה סעודה. מוזיקה, לא שמענו פה על שום תזמורת ועל שום דבר. בקיצור, זה מעמד עצוב. אין משפחה, אין הורים, אין חברים, אין מוזיקה, אין אוכל טוב, אין שום דבר, ואין גם למה לצפות בעתיד, יצאו מהבור הזה, ימשיכו להיות קבצנים, נשואים, אבל קבצנים. מה הבשורה? אבל רבי נחמן אומר, והיו שמחים שם מאוד מאוד. כולם היו שמחים מאוד מאוד. טוב, נגיד, הקבצנים הם שמחים, כי הם לא יודעים מה החיים שלהם כלום, הם אלה זה, תמיד הם בתוך הזבל, בתוך הזבל, מה זה משנה, מה אכפת להם? שמחים, עשו פה חסד לאיזה שני ילדים, אז הם שמחים. אבל החתן והכלה הם בטח בדיכאון, כמו שצריך, כמו שמתאים לסיטואציה הזאת. אז רבי נחמן תורח להגיד לנו, וגם החתן והכלה היו שמחים מאוד. שלא תיתו, גם החתן והכלה היו שמחים מאוד. על מה היו שמחים? על מה? בסדר, מתחתנים, יש פה נקודה של שמחה. אבל כמה דברים מפריעים לשמחה הזאת? איך אפשר לשמוח כשאתה יודע שמה מחכה לך ומה קורה פה ואיפה המשפחה ו... אתה יודע מה? תן מוזיקה לפחות, שום דבר. נו, מוחאים כפיים, הקבצנים מסביב. מה קרה? מה העניין הגדול? אבל הילדים האלה יודעים שיש להם אבא ואמא, איפה הם האבא והאמא שלהם? חוץ מזה, למה הם לא ידעו אחרת? הם בדיוק עכשיו הגיעו מהמסיבה של המלך, הם יודעים, הם רואים מה זה מסיבה, הם יודעים שיש דברים אחרים בעולם, זה מה שקורה. רבי נחמן משתמש בדוגמה הזאת גם במקום אחר. בליקוטי מוהר"ן, הספר של התורות שלו, הוא כותב שיש כל מיני דרגות של שמחה. הוא אומר, למשל, אנשים באים לחתונה, הוא גם כן משתמש בעניין הזה. אז הוא אומר, לא כולם שמחים באותה רמה, לא כולם שמחים באותה מידה. יש אחד, מה הוא שמח? על השניצל. מתאים לו איזה שניצל טוב כזה, שמן, הוא מחכה למלצר, שלא יפספס אותו, את השניצל הזה אני רוצה. אז על זה הוא שמח. האמת שזה מה שנשאר לו מהחתונה, כי כל השאר לא כל כך מעניין אותו, לא ממש מכיר את החתן והכלה, או שלא ממש נוגע לליבו שהם התחתנו. בסדר, העיקר, שבים, אוכלים טוב. זה גם טוב, זה גם משמח. מה רע לשבת לאכול לחשבון השני בכיף? משמח. יש אחד ששמח שהוא נפגש עם החבר'ה. הנה, יושבים, מדברים, מה העניינים, מה נשמע. נהדר. יש אחד, הוא אוהב מוזיקה, הוא שנהנה, יש פה תזמורת וזה, ריקודים. אפשר להשתולל, אפשר ליהנות, אפשר ככה. איזה יצירות אני שומע פה. יש אחד ששמח שהם מתחתנים. מכיר אותם, חבר של הכלה, חבר של החתן, חברה של הכלה. אני יודע כמה הם ציפו, כמה הם חיכו ליום הזה. שמח בשבילם, באמת, מתרגש בשבילם, איזה כיף, איזה זכות, כמה נעים, סוף סוף הם מתחתנים, מתרגש בשבילם. יש כאלה שבכלל לא שמחים. ההורים עם החובות, איך תדע מתי הם יחזירו את כל הבלגן הזה, ואחד שדווקא הוא רצה להתחתן וזה, ההוא אינו צרה, אחד לא קיבל שניצל, בדיוק נגמרו השניצלים, איזה בסה. אז יש כל מיני דרגות של עצב, של שמחה, ומכל מיני דברים, כל מיני דברים. אבל אומר רבי נחמן, כמה אנשים באמת יכולים לשמוח בצורה מלאה מכל הדברים? רק הדברים שהזכרנו. הוא אומר, זה נדיר שיהיה בן אדם שהוא ישמח מכל הדברים שיש פה ביחד. כאילו הוא קולט גם את זה, גם את זה, גם את זה, הוא שמח גם מהאוכל, גם מהמוזיקה, גם מהחברה, גם מהזה, גם מהחתן והכלה, הכל, הכל טוב, הכל שמח ממש, ככה מלא שמחה. אומר רבי נחמן, ואפילו אם יש אחד כזה, אז יש אחד שאומר לעצמו, על מה שמחים פה בעצם? מה קרה? אז הוא מתחתן איתה. בסדר. עד כדי כך עכשיו לעשות מזה עניין כזה, יש משהו מעבר לזה. רבי נחמן בעצם אומר לנו דבר פשוט. השמחה שאנחנו מכירים, זה שמחה שכל חיה בעולם מכירה. שמחה של מילוי חסרונות.
זה שמחה שבני אדם מכירים. אני רעב, מגישים לי סעודה טובה, אני שמח. אני עצוב, בודד, מישהו מתקשר אליי, בא, מחבק אותי, מדבר איתי, מעודד אותי, אני שמח. אני באוברדרפט, ומסתדר לי, אני מחזיר את האוברדרפט, אני שמח. אני חולה, נהיה בריא, אני שמח. כל השמחות שאנחנו מכירים זה מילוי חסרונות. אחד רצה להתחתן, הנה, התחתן, שמח. היה חסר לו, קיבל, פשוט. אבל את השמחה הזאת כל חתול מכיר, כל כלב מכיר. אותו דבר, רצה עצם, קיבל. איי, אבסוד, מקשקש בזנב. רצה מלונה נגד הגשם, קיבל. איי, איזה יופי, מבסוט, מקשקש בזנב. אז את השמחה הזאת אנחנו מכירים, אבל זה לא שמחה מיוחדת לבני אדם. שמחה מיוחדת לכל יצור אנושי, שכשהוא מתמלא לו החסרון וטוב לו, אז הוא שמח, מרוצה. וכשלא לא, לא הולך לו כמו שהוא רוצה, אז הוא, יש לו צער. את השמחה הזאת אנחנו מכירים, ובשבילה לא צריך לכתוב סיפור, אין פה מה להגיד. אנחנו כולנו יודעים את זה, וזה לא חוכמה לדבר על זה. זה גם לא, זה אין בזה שום דבר מיוחד להגיד. רבי נחמן אומר, אספר לכם איך היו שמחים. בואו אני אספר לכם דבר חדש שאתם לא יודעים. איך אפשר לשמוח כשהחסרונות שלך לא מתמלאים? זה כבר חידוש מעניין. כי איך אפשר לשמוח כשהחסרונות שלך מתמלאים? לא צריך לספר לך, אז אתה יודע, אתה מכיר את זה, כל אחד מכיר את זה. זה לא בשורה, זה לא חוכמה. אבל הנה אתה רואה מצב, סיפור, שבו היה מקום להיות פרצוף חמוץ, לפחות החתן והכלה, לשבת ולבכות בחופה, שככה נראית החופה שלנו. משהו שיהיה, מה זה? הם היו שמחים מאוד, אבל הרבה מהחסרונות שלהם לא התמלאו. אז איך זה יכול להיות? יש כנראה סוג של שמחה, שאנחנו לא מכירים, שהיא לא תלויה במילוי החסרונות. אפילו שאני לא אקבל את מה שחסר לי, אני יכול להיות שמח. מעניין, זה דבר חדש, זה בשורה, זה לא שמענו עד היום. אומר דוד המלך בספר תהילים, מתחיל ופותח את הספר בפסוק, אשרי האיש אשר לא. לא כל כך משנה מה כתוב בהמשך. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. לא... אבל יש כאן דבר מוזר. אומר המלבים, שכשדוד המלך פותח את הספר, הוא בעצם, אתם יודעים, שפותחים ספר, שפותחים דבר, אז זה צריך להיות ההתחלה חזקה, שתמשוך אותך להמשיך לקרוא, שתתעניין. צריך להגיד פה משהו חזק, איזה משהו רציני. אז דוד המלך אומר, אשרי האיש, תדע לך, אני הולך עכשיו לגלות לך סוד מיוחד במינו. יש עושר מיוחד לבני אדם, אשרי האיש. אשרי החתול, אתה מכיר, בתור יצור, אחד מן היצורים, אתה מכיר מה זה עושר של בעלי חיים. זה אתה מכיר. שמה? עושר של בעלי חיים זה שאני אקבל את מה שחסר לי. יושלם החסרון. אז היה צריך לומר, נגיד אם זה על חיה, היה צריך להגיד, אשרי החתול אשר כן. שיקבל, חיובי, חסר, מתמלא החסרון. היה לא, ועכשיו נהיה כן. אומר לנו דוד המלך, אשרי האיש אשר לא. באושר אנושי יש דרגה יותר גבוהה, שאפילו אם לא תקבל את מה שאתה רוצה, אתה יכול להיות מאושר. זה משהו חדש, זה עניין חדש, אתה לא מכיר את זה, לא שמעת את זה עד היום. אני לא אקבל את מה שאני... אני אהיה באוברדרפט ואני אהיה שמח? אני אהיה חולה ואני אהיה שמח? אני אהיה בודד ושמח? רעב ושמח? איך יכול להיות? אני אפילו בקושי כשאני שבע ולא בודד והכל טוב, אני גם אז בקושי שמח. אז אתה רוצה עכשיו להגיד לי שאם לקחו לי את כל זה אני אהיה שמח? ממה אני אהיה שמח בדיוק? יש כאן איזה חידה. אז זה בסיפור של החתונה. אבל בוא אנחנו יכולים לתת כיוון למחשבה שיכול להיות... שאדם יש לו סיפוק פנימי, כמו שנגיד אומרים, אשרי המאמין, הוא מאמין באיזה אידיאל, באיזה רעיון, וזה מעסיק אותו ומלהיב אותו, אז הוא מרגיש סיפוק כל כך גדול, שהוא שמח אפילו שלא מתמלאים החסרונות שלו, זה קטן, כי יש לו סיפוק רוחני, הוא מרגיש איזושהי חוויה רוחנית, טוב למות בעד ארצנו. מה זה טוב למות? זה לא נעים למות, אבל אני כל כך... מזדהה עם הרעיון שאני עושה משהו בשביל אחרים, שאני יכול להרגיש סיפוק אפילו במצב של למות. כן? זה דוגמה.
אבל הסיפור הראשון שרבי נחמן מספר, הוא סותר גם את ההשערה הזאת. זאת אומרת, אדם יכול להגיד, טוב, אז אין לי את כל מה שאני רוצה, אבל יש לי בפנים איזשהו סיפוק רוחני, וזה ממלא אותי. שטויות, הכל קטן עליי, אני הולך עוד שבוע לפגוש מישהו שאני אוהב, אז קטן עליי. יש איזה רעיון שמחיה אותי. אגב, זה דבר מאוד מעניין, שאפילו בדברים הגשמיים, מה שגורם לאדם שמחה, זה לא הדבר הגשמי, זה טעות. אנשים חושבים, אני רעב, אני אוכל ארוחה טובה, אז אני אהיה שמח, מאושר, מסופק. זה לא נכון. כי אם האדם רעב, אומרים לו, וזה ברור לו שזה ככה, אתה רעב? אתה מוזמן עוד שעתיים לסעודה טובה עם כל החברים. הוא כבר נהיה שמח. מה קרה? עוד לא אכלת? אתה עוד רעב, כן, אבל הרעיון שהחיסרון שלי הולך להתמלא, הוא גם משמח. אז זה דבר מעניין, שיש לנו סיפוק מרעיונות, לא מחומרים, זה טעות. וכשאני הולך לפגוש איזה מישהו שאני מאוד אוהב, עוד לא פגשתי אותו. אני רק הולך לפגוש אותו. איך אני שמח? מה אתה שמח? לא קרה כלום, אולי הוא לא יבוא, אולי. אני שמח מהרעיון. אז היינו יכולים להגיד שזה הפירוש של הסיפור הזה, שיש לזוג הזה איזשהו רעיון, איזושהי הבנה פנימית, איזושהי חוויה רוחנית, לא יודע, משהו בתוך הנפש, שכל כך משמח אותם שזה שטויות, מחפת לי, בורקס, לא בורקס, מה זה משנה, ההורים באו, לא באו, אבל יש בתוכי איזה משהו. אז בואו נראה את הסיפור הראשון. הסיפור הראשון מעמיד בסימן שאלה גם את הפירוש הזה. הסיפור השני הוא סיפור על חתונה שהייתה צריכה להיות עצובה, והיא בעצם מאוד מאוד שמחה. טוב, הסיפור הראשון הוא סיפור על הכתרה. עכשיו תראו, בחיצוניות, הסיפור הראשון הוא ההפך הגמור מהסיפור השני. הסיפור השני הוא אירוע של קבצנים, שאין להם שקל להפיק אותו, והוא נראה גרוע מאוד מבחינה חומרית. האירוע הראשון, המלך מפיק אותו. ואין דבר בעולם שאין בו. זה לא בורקס עם רוטף פטריות, זה 20 סוגי בורקס בכל הטעמים, 50 סוגי לחם, 200 משקאות, עוד לפני שהגענו למנות, מוזיקות, הנה רבי נחמן אומר, מקהלות, משחקים, כמה וכמה נגנים מכל הסוגים, מכל העולם, לעטוטנים בכל פינה. מה זה? זה אירוע חבל על הזמן, משהו מדהים. כמו שמלך יודע להפיק, אין לו בעיה עם כסף. האירוע הזה הוא אירוע של השנה, וכל השרים מוזמנים, וכל הקצינים הגדולים מוזמנים, וכל המדינה מוזמנת. מה זה? זה אירוע גרנדיוזי לגמרי. מיליוני אנשים משתתפים באירוע הזה. כמובן, יש להניח שמשדרים אותו, שלא כולם זה אונליין בתוך האירוע, אבל בכל אופן, איזה אירוע מדהים זה. כל האוכל, כל המוזיקה, עכשיו, גם מה הנושא של האירוע? גם הנושא הוא מאוד משמח. זה לא דבר אישי שהוא מתחתן איתה. בסדר, אם אני חבר שלו, אני שמח. זה אירוע לאומי. זה נוגע לכל אחד במדינה. שמה? שהמלך מכתיר את בנו בחייו. הכוונה שהמלך כל כך אוהב את הבן שלו, כל כך סומך על הבן שלו, כל כך מעריך אותו, שהוא אומר, אני לא צריך למות בשביל שהוא יירש אותי. נותן בו אמון מלא, הוא יהיה מלך תחתיי. אז אתם, תושבי היקרים, תדעו לכם שהולך להיות פה מלך תחתיי, ואני נותן בו אמון, והוא מוצלח, והוא ינהל את המדינה בחוכמה, בנדיבות. כולם שמחים. אין מלחמה במשפחה של המלוכה, אין בלגנים, אין רציחות, המלך מפרגן לבן שלו, הבן שלו מוצלח, ימשיך את דרכו אחריו. איזה תענוג. כמה רגשות חיוביים ונעימים יש במסיבה הזאת. אהבה, שמחה, שלווה, גדולה, תפארת, כל הדברים שבעולם. והנה הבן שלו הולך למלוך תחתיו, זה טקס של הכתרה, זה גם משהו מאוד, מאוד אירואי, דרמטי, הכתרה של הבן, של המלך. אז זה, בחיצוניות זה בדיוק הפוך מהמסיבה השנייה. פה יש הכל, כל המשפחה, כל האוכל, כל המוזיקות, כל התאורה, הכל יש פה. כל הרגשות הנעלים וההתרגשות, מסיבה כהלכתה. אז בחיצוניות, יש להניח שכל אחד מאיתנו, הוא לא היה מצליח לא לשמוח שם. אתה לא אוהב את הבורקס הזה, יש בורקס אחר. אתה לא אוהב את המוזיקה הזאת, יש מוזיקה אתנית בצד השני של האולם. אין בעיה, רק תגיד מה אתה רוצה.
אז כולם היו שמחים שם, רבי נחמן אומר, היו שמחים מאוד על המשתה, טוב, זה מובן. וגם המדינה היו נהנים מזה שמוסר המלוכה לבנו בחייו, כי הוא כבוד גדול למלך. היה שם שמחה גדולה מאוד, משהו מדהים. אבל, בן, למה? בן גם שמח בשלב הזה, ודאי. כשנעשו שמחים מאוד, עכשיו בשיא השמחה כבר, כנראה לפני ששמים את הכתר על הראש, או לא יודע, עכשיו מתחילים המוזיקות יותר חזק, משהו רציני. אז באמצע השיא השמחה, המלך בא, דופק על השולחן, כל המצלמות עליו, כל המיקרופונים עליו, והבן שלו לידו בחיוך מלא. והוא אומר לבן שלו, תקשיב, אני רוצה להגיד לך משהו. אני חוזה בכוכבים, אני רואה שגורלך נחרץ, ואני רואה שאתה עתיד לרד מן המלוכה. תדע לך, בני היקר, אתה כישלון חרוץ. נקודה. זהו. מה אפשר להגיד אחרי נאום כזה? אבא נפלא, באמצע המסיבה, באמצע ההתרגשות. מה זה? זה סתירת לחי מצלצלת לכל המדינה. ובטח לבן הזה. מי הגובה הכי גבוה של השמחה? הרסת לנו את כל השמחה. מה אתה עושה? אני מודיע לך בוודאות הכי גבוהה שאני יכול להגיד לך. אתה תיכשל בגדול. אתה לא תצליח להנהיג את הממלכה. מה קורה פה? מה העניינים פה? מה קורה? רבי נחמן אומר, אספר לכם איך היו שמחים, תזכרו את ההבטחה שלו, אני אסביר לכם מה זה שמחה. עכשיו המלך אומר איזה משהו לבן שלו אחרי הסתירת לחי המצלצלת הזאת. אתה כישלון חרוץ. אני אתן לך עצה. וכן תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה. רק תהיה בשמחה. זה באמת נשמע שיא השיאים של הציניות. זה העצה שאתה נותן לי? אחרי שאתה מעלה אותי פה לגדולה לפני כולם, אתה אומר לי שאני אקשל בגדול? ועכשיו אתה אומר לי עצה, אתה יודע, אתן לך עצה, אל תהיה עצוב, תהיה מבסוט לגמרי. על מה ולמה? מה קורה פה? מה זה הציניות הזאת? לכאורה. אבל אם אנחנו נעצור פה בנקודה הזאת, אנחנו נראה שיש פה משהו אחר לגמרי מכל מה שנראה על פני השטח. המלך הזה הוא לא מטומטם. כי אם הבן שלו הוא כזה כישלון חרוץ, בשביל מה הוא מכתיר אותו בכלל? תלמד אותו איזה מקצוע, תזרוק אותו באיזה פינה, תביא מישהו אחר, תכתיר אותו, תטפל בו בשקט. בשביל מה אתה עושה את כל הרעש והצלצולים האלה? אם הוא באמת לא מתאים להיות מלך תחתיך, למה אתה עושה לו את כל הבושה הזאת? ואתה הרי עושה גם בושה לעצמך. כי מי שרואה את זה אומר, מה, המלך הזה הוא לא נורמלי? את כל הכסף הזה הוא הוציא, את כל הרעש הזה הוא עשה בשביל מה? בשביל לפדח את הבן שלו ככה לפני כולם? מה קרה? מה העניין? אבל כשאנחנו קוראים את ההמשך, אנחנו רואים שזה בכלל לא מה שאנחנו חושבים. המלך הוא לא טיפש, הוא גם לא ציני. הוא רציני לגמרי בכל הסיפור. אז מה הקאץ' פה? מה הנקודה פה? הוא אומר בעצם כך, אני רוצה להכתיר אותך. אתם יודעים, בכל הסיפורים, כאשר מכתירים מישהו, הוא צריך לעמוד באיזה מבחן. כל משרה, כל מעמד נכבד, צריך לבדוק אם אתה מתאים. זה מאוד פשוט, זה לא כזה דבר מסובך. גם בסיפורים של רבי נחמן בעצמו, הוא מתאר איזה בן מלך אחר, בסיפור אחר, בן מלך ובן שפחה שנתחלפו, ושהבן מלך הוא מגיע לאיזושהי מדינה, אז אומרים לו השרים של אותה מדינה, בוא נעשה לך מבחן, אתה אומר שאתה מתאים למלוך? בבקשה, יש פה איזה גן, שאנשים רודפים את מי שנכנס, בוא נראה אם אתה יכול להסתדר עם זה, הוא עומד במבחן, אז הם אומרים לו, יש פה איזה מקום שיש שם אי סדר, בוא נראה אם אתה יכול לסדר את הדברים. מבחן של חוכמה, מבחן של כישרון, מבחן של כוח, של מיומנות. אתה רוצה להיות באיזשהו תפקיד, תעמוד באיזשהו מבחן, תוכיח שאתה מתאים. אז גם הבן מלך הזה, הוא לא בלתי מתאים, רק שעושים לו מבחן. מבחן לראות, נכון, אני אוהב אותך, אני אשמח שאתה תמלוך. אבל עכשיו כל הסצנה הזאת היא סוג של מבחן. לראות אם אתה מתאים או לא. זה לא שאתה לא מתאים, לא עשיתי לך סתם את הטקס הכתרה. אני מכתיר אותך, אני יודע מי אתה, אני יודע מה אתה שווה. אבל אתה צריך לעמוד במבחן לפני כולם.
אני אגיד לך מה המבחן, רבי נחמן אומר בעצמו שזה מבחן. תראו. וכן תראה שלא יהיה לך עצבות כשתרד מן המלוכה, רק תהיה בשמחה. וכשתהיה בשמחה, גם אני אהיה בשמחה. גם כשיהיה לך עצבות, אף על פי כן אני אהיה בשמחה, על שאין אתה מלך, כי אינך ראוי למלוכה. זה מבחן, אם אתה ראוי או לא ראוי. זאת אומרת, זה לא אבוד. אתה רק צריך לבדוק, להוכיח אם אתה ראוי. ואני אגיד לך כבר מראש, אני אגלה לך פה לפני כולם גם מה המבחן. אני הולך כל כך לקראתך, אני גם מגלה לך את התוצאות. רק בוא נראה אם אתה מצליח, אם אתה יכול. אתה לא צריך לנחש מה דורשים ממך, אתה רק צריך לעמוד בזה. המבחן הוא, אם אתה תצליח להיות בשמחה כשאתה יורד מן המלוכה, סימן שאתה מתאים למלוכה. אבל אם שאתה בלי כתר, אתה מתנהג כמו איזה אחד מהרחוב, סימן שאתה באמת לא בן מלך, אתה רק משחק אותה. יש לך מדים ודרגות ו... אם אתה נשאר בן מלך, ואתה לא מתייאש, ואתה לא נשבר, ואתה אפילו שמח, כאשר אתה זרוק ברחוב ונראה לך שהכל אבוד, זה סימן שאתה בן מלך בגדול. זה סימן שאתה ראוי למלוכה. אז אני כבר אומר לך מראש מהו הסימן. אבל עדיין, מה הוא מצפה ממנו? שהוא יהיה בשמחה? טוב, הוא כבר נתן לו טיפ, הוא אמר לו, זה מבחן. אבל איך הוא מצפה ממנו לעמוד בו? הגמרא מספרת, אחד מהסיפורים התמוהים, שהייתה איזו חתונה גדולה, ובחתונה ביקשו הקרובים של החתן והכלה, מאחד מהצדיקים, אחד מהתנאים, שישיר להם איזה שיר מיוחד, שילחין להם על המקום איזה שיר, לכבוד החתן והכלה. אז הוא שר להם שיר על המקום, שיר מיוחד, לשמח את החתן ואת הכלה. והשיר היה... שימו לב טוב למילים, אוי לנו שנמות, אוי לנו שנמות. זה השיר שהוא המציא על הרגע לשמח את החתן ואת הכלה. שאלו אותו המסובים, ומה הפזמון של השיר הזה? אז הוא אמר להם, הפזמון הוא כזה, איפה התורה ואיפה המצוות שיגנו עלינו? זאת אומרת, אם אתם חושבים, שיש לכם מפלט מהשיר שלי, כי יהיה לכם עולם הבא ואתם צדיקים, שכחו מזה. אין, אף אחד לא יגן עליכם. איפה התורה ואיפה המצוות שיגנו עלינו? אין, אף אחד לא יגן עליך, תעבוד. מה קורה פה? אנחנו לא חושדים בצדיקים האלה שהם היו ציניים. הם אמרו לו, תשיר שיר שיהיה משמח במיוחד. זה משמח במיוחד? מה אתה רוצה פה להגיד? אז בשיר הזה יש שני חלקים. החלק הראשון הוא שולל את הערך של מילוי החסרונות. אוי לנו שנמות. מה אתה שמח על הבורקס? תמות. מה אתה שמח שאתה מתחתן? תמות. כל דבר שבן אדם שמח, אתה אומר לו, תמות? אין תקף כבר, כאילו, מה? זה ייגמר. תמות, הכוונה זה ייגמר. אז זה הסיפור השני. בוא נראה איך אתה שמח... בלי מילוי שום חסרון, אשרי האיש אשר לא, זה אוי לנו שנמות. עכשיו, אם אתה חושב טוב, אבל יש לי בתוכי איזה מלאות, איזה שלמות, איזה רוחניות שהיא מגינה עליי, והיא נותנת לי את השמחה, תשכח גם מזה. זה הסיפור הראשון. אין, אתה הולך להיכשל בגדול. איפה התורה והמצוות שיגנו עליך? אין לך על מה לסמוך. זאת אומרת, רבי נחמן בא ואומר, תקשיבו, אני הולך לגלות לכם סוד מיוחד. יש שמחה שלא תלויה בשום דבר, לא חיצוני, לא גשמי, גם לא פנימי ולא רוחני. שמחה של שתי דרגות, אחד שאין לו שום דבר, כמו בחתונה הזאת, אין לו גשמיות, אין לו, לא אין לו, יש לו אוברדרפט, הוא חולה וכו' וכו', אין לו שום פתרונות לשום בעיה, ואפשר לשמוח. והדרגה יותר גבוהה, שאפילו רוחניות אין לו, שאפילו תקוות או הרגשות פנימיים של מלאות גם אין לו, אפילו עולם הבא אין לו. וגם הוא יכול לשמוח. אומר רבי נחמן, אז זה, אני בא להסביר לכם, אספר לכם איך היו שמחים. אני רוצה ללמד אתכם שמחה כזאת שלא תלויה בשום דבר. וככה מסביר רבי נתן את השיר של אותו צדיק. הוא רצה להגיד להם, תראו כמה אני שמח. ובשיר אני מסביר לכם שאני שולל את הקשר של השמחה שלי לכל הדברים שאתם מכירים אי פעם. לא גשמיות, לא רוחניות, לא שום דבר רגיל שאתם מכירים. רציתם שיר שמח במיוחד, אני אביא לכם שיר כזה שמח,
שאתם רואים שאני שמח, ואתם לא יודעים על מה. אז זה מה שרבי נחמן רוצה להגיד לנו, אספר לכם איך היו שמחים. אז עדיין נשארת אחידה, טוב, אבל איך? אז רבי נחמן אומר, כן, יש כזה דבר. אם אתה שואב את השמחה שלך רק ממילוי החסרונות שלך, אז תשים לב טוב טוב, שבעצם יש פה נקודה משותפת לכל סוגי השמחה האלה. והמשותף לכולם זה אתה. אתה מתמלא. החסרון שלך מתמלא. הבעיות שלך נפתרות. הנשמה שלך מתמלאת. הכל זה אתה. כל השמחות שאתה מכיר זה אתה. זה השמחה שאתה מכיר. זה השמחה שכל חתול מכיר. אולי הוא לא מכיר חוויות רוחניות, אם הוא לא שתה יין בטעות, לא יודע. אבל הוא מכיר חתול, התמלאתי. זה טוב לי. אבל הוא לא מכיר משהו אחר. אבל יש שמחה אחרת. רבי נחמן אומר במקום אחר, אפילו שאדם הוא שמח ומודה ומשבח והוא מלא הכרת טובה, לא רק שהחסרון שלו מעיד על האגו שלו, אלא גם השמחה שלו מעידה על האגו שלו. על מה אתה שמח? היה חסר לי, ועכשיו לא חסר לי. לי כבר לא חסר. אז הכל, הכל, הכל סובב, טוב לי או רע לי, נעים לי או לא נעים לי. בסדר, זה טבעי, זה אפשר להבין את זה. אומר רבי נחמן, אבל יש משהו אחר. מהו המשהו האחר הזה? חז"ל מספרים שכאשר תבוא הגאולה, אחד מהפלאים של הגאולה, שהתנגן בעולם איזשהו ניגון מיוחד, שהוא מורכב מארבעה מישורים, וזה נקרא שיר פשוט, שיר כפול, שיר משולש ושיר מרובה. זאת אומרת, השיר הזה מתפתח מדבר פשוט לדבר יותר מורכב, יותר מורכב, הולך ומתפתח. השיר הזה, מי שישמע אותו, הוא ירגיש כזה תענוג שהוא פשוט, אומר רבי נחמן, הוא יתבטל ממציאותו, הוא ישכח מעצמו. הוא ישכח את כל מה שמזהה אותו עם האגו שלו. והוא יגיע לרמה כזאת של תענוג שבכלל לא יזכור מי הוא. הרוב תענוג. עכשיו, אם נחקור את סוגי התענוג והשמחה שלנו, נראה שיש להם מכנה משותף. מאוד מעניין. המכנה המשותף של כל סוגי השמחות ותענוגים שלנו, זה מאוד מפתיע. זה דווקא היציאה מהאגו. עד עכשיו אמרנו שכל השמחות שאנחנו מכירים, הן קשורות לאגו. אבל באמת, בשורש של הדברים, השמחות שלנו האמיתיות, אפילו המדומות, הן באמת יושבות על הנקודה הזו של לצאת מעצמי. תראו, ילדים, יש להם כל מיני שמחות, שמחות של משחקים, שמחות של ממתקים, שמחות של חברים. אבל יש שמחה יותר מעולה, יותר משמעותית בנפש שלהם, זה שיש לי אבא ואמא. אני של, אני מהמשפחה הזאת, אבא שלי הוא, אמא שלי היא. אני יכול לחזור אליהם, הם יגנו עליי, הם ישמרו עליי, הם דואגים לי, הם אוהבים אותי, הם מבינים אותי. ואנחנו רואים שילדים מאבדים את ההרגשה הזאת, זה יותר גרוע מכל סוגי האובדן שיש. אז מה זה השמחה הזאת, אם נתבונן בה? זה השמחה של לצאת מעצמי ולהיות חלק ממשהו יותר גדול ממני, שיכול להכיל אותי. שבמקרה הזה, זה ההורים שלי. אבל אז הילדים מגלים באיזשהו שלב שמסתבר שההורים שלהם לא יכולים להכיל אותם. שחשבתי שאבא ואמא זה, מה זה, זה... חבת שלי הסבירה לאיזה חברה שלה, מה זה אלוקים? אלוקים הוא יותר חזק מאבא שלי. אתם קולטים איזה חוזק יש לו? משהו לא יאומן. תודה רבה. זאת אומרת, אבא שלה זה, אין יותר מזה, אז זה עוד יותר מזה. מה אפשר להגיד יותר מזה? אבל מה קורה כשהילדים מגלים שאבא שלי ואמא שלי זה סך הכל שני בני אדם עם חסרונות? בסדר, אוהבים אותי, לא תמיד. מבינים אותי, לא תמיד. מכילים אותי, לא תמיד. לא תמיד.
אז אני כבר לא יכול להתמסר בחיוך כזה להרגשה שתמיד יהיה מי שידאג לי, כי זה לא בטוח, אי אפשר לסמוך על זה. אז אני כבר פחות מחייך, אני כבר מתבגר, אני מבין שזה לא ככה, זה סך הכל בני אדם. אני זוכר את הפעם הראשונה שראיתי את זה אצל הבת שלי, שנסענו עם איזה חבר לגן משחקים, והוא לקח את התינוק שלו, אחד הילדים שלו, לקחתי את הבת שלי, הייתה בת כמה שנים, והלכנו לגן המשחקים, והוא הלך רגע לאוטו, ואני החזקתי את הילד שלו, אמר, תחזיק לי רגע את הילד, החזקתי לו את התינוק קטן, בן שנה, והבת שלי יש לה הרבה מרץ, ברוך השם, שתהיה בריאה, והיא ראתה שם איזה פסל של טעה ענקית, ובלי לחשוב רבע שנייה, פשוט התחילה לרוץ עליו. אז זה, אופ. עכשיו, אני ראיתי את זה, הבנתי שזה מסוכן. אז היה כל כך מהר, שזה היה אפילו להגיד לה, כלום, תוך שתי שניות הייתה כבר למעלה. ואני מחזיק את התינוק, עכשיו, שהייתה למעלה, אז פתאום יצרה, הסתכלה והבינה שזה מסוכן, שהיא במקום גבוה ויכולה ליפול. אז הסתכלה עליי, כל בשניות, ככה הצטלבו לנו העיניים, ואז ראיתי, היא לא אמרה, אבל ראיתי שהיא כאילו אומרת לי, אבא, אני בבעיה, תציל אותי. זהו, אתה בטח תציל אותי. עכשיו, אני לא יכול להציל אותה, כי אני רחוק ממנה, והתינוק ביד, מה, נזרוק אותו? בקיצור, היא נפלה. לא קרה אסון, היא נכבלה קלות, זה לא היה כל כך גבוה, לא היה נורא, אבל היא כמה ימים הייתה בטראומה. כל פעם הייתה באה אליי, אבל אבא, למה לא הצלת אותי? ראית שאני הולכת ליפול. מה היא חושבת, שאני אלוקים? כן, זה מה שחושבת. אני יכולתי להסביר לה 200 פעם, שאני לא יכולתי לי לעזוב את התינוק הזה, לא משהו, אבל אתה אבא שלי. איך לא הצלת אותי? אז אתה לא אלוקים. ביי, חבל. טוב, מתחיל המשבר. אז ילד מתבגר, והוא מבין שההורים שלו זה רק בני אדם עם כל הכבוד והעיקר. ואז הוא אומר, אני מתחיל להבין איפה הפתרון. בן זוג זה הפתרון. שמה נמצא... שמה אני, הרי זה, את ההורים לא בחרתי, בגלל זה הם לא... אבל הבן זוג שלי שאני אבחר אותו, הוא יהיה באמת הכי חכם, הכי מתוק, הכי מבין, הכי מקסים, הכי אוהב. הוא יכיל אותי. הוא יכיל אותי במלאות. הוא יקבל אותי כמו שאני. וכן הלאה. ואם אתם צוחקים, אז אתם מבינים שזה מצחיק. כי זה לא ככה. אז מתחתנים, ובסדר, עם כל הכבוד, עוד פעם, אבל זה גם בן אדם, למרות שאני בחרתי אותו, אבל עכשיו הבושה יותר גדולה, כי אני בחרתי אותו. זה לא ההורים, אין לי ברירה, מה אני אעשה, כאילו, זה מה שנפל לי. אני בחרתי, והוא גם לא אלוקים. אז מחפשים משהו אחר, להיכלל בו, להתחבר אליו, להתעיין בתוכו. אז הולכים למועדונים, נהיים לאומיים, נהיים קשורים לחברות, אז אני חייל של, אני פקיד של, אני בצוות של. היום בחוץ לארץ זה היום, הכל עובד ככה. אני בחברה הזאת, יש לי פה, כן, ראיתם את היוצאי ברית המועצות? ככה, חצי מטר של דברים שאין להם שום משמעות, כל מיני, עשיתי פה, עשיתי שם. אני שייך למשהו גדול, הוא מזלזל בעצמו במשהו הזה, אבל אני שייך למשהו מאוד. הייתי חייל במלחמת ה... אני חייב להיות שייך למשהו, אז יש סמלים ויש הרגשות ויש פגישות. אני חייב להיות שייך למשהו מאוד גדול. אבל בסוף אני מתאכזב פעם אחרי פעם אחרי פעם, כי אני לא שייך לכלום. אני לא מצליח למצוא משהו שאני אוכל להגיד, טוב, אגו יקר, שב בצד, אפשר להסתדר בלעדיך, יש על מי לסמוך בגדול. יש פה מישהו, יש פה משהו שאפשר להתחבק איתו עד הסוף, ללכת לאיבוד בתוכו, הוא לא ייגמר. הוא יכיל אותי, הוא יאהב אותי, הוא יראה אותי, הוא יבין אותי, הוא ידאג לי. אין כזה דבר. איזה ייאוש. אבל באמת, יש כזה דבר. זה הבשורה פה. יש כזה דבר. ממש זמין, מרבית הפלא. שיר פשוט, כפול, משולש, מרובע. אומר רבי נחמן, יש ארבע דרגות של השמחה. הדרגה הראשונה, שזה שיר פשוט, הכוונה זה כל כך פשוט. זה הדבר הבסיסי, מאוד פשוט. הדבר הזה הוא יש אלוקים. זה שיר פשוט. יש מישהו כל כך גדול, כל כך רואה, כל כך מכיל, כל כך אוהב, כל כך מבין. כל מה שרצית אי פעם להיות חלק ממנו,
תמיד, הנה הוא נמצא, הוא קיים, הוא ישנו, ולא משנה מה אתה עושה או לא עושה, אתה לא צריך להוכיח את עצמך, אתה לא צריך להביא תעודות, לא הצטיינות ולא שום דבר, אתה לא תגלה בו אף פעם חסרונות, כי אין בו, והוא יכיל אותך תמיד, והוא אף פעם לא יאכזב אותך. יש אחד כזה. בן אדם שמתחבר לאמונה הזאת, שחווה את ההרגשה הזאת, אפילו פעם אחת, אומר, יש לי במה לשמוח, אפילו אם אין לי שום דבר אחר, ויש לי את זה, יש לי במה לשמוח. אפילו שאין לי שום דבר מההצלחות הגשמיות, ואפילו לא מההצלחות הרוחניות. אפילו אם אני באופן אישי, האגו שלי מנופץ, אני כישלון, גם אותי יקבל הדבר הגדול הזה ויכיל אותי ויואב אותי. בגלל זה, בגלל הנקודה הזאת, הרבה מאוד אנשים בעולם מוותרים על כל מיני סוגים של התקללות והתקשרות ואהבה ושמחה וסיפוק זמינים, ובוחרים באלכוהול, בוחרים בסמים. למה? למה זה כזה נפוץ? מהסיבה הזאת, ששם אדם חווה משהו מעבר למציאות הרגילה, בלי תנאי, בלי לעמוד במבחני קבלה, שהוא יוצא מעצמו, יוצא מהאגו שלו, הוא מתחבר למשהו הרבה יותר גדול, הוא חווה נוכחות הרבה יותר עצומה מהנוכחות הצרה והגמדית שלו, וזה עושה אותו מאושר, זה עושה אותו שמח, לאותו זמן שהוא תחת הדבר הזה. זה הסיבה שכל כך הרבה אנשים הולכים על הדבר הזה. בן אדם רגיל, בשביל לשמוח, כמו שאמרנו, הוא צריך המון סיפוקים. תפתור לי את הבעיה הזאת, הבעיה הזאת, הבעיה הזאת, אבל גם אז, אם אני אוכל את האוכל הכי טעים, ואני אלך למסיבות הכי מגניבות, ואני אחסל את כל האוברדרפט, ויהיה לי את המכונית, ויואבו אותי, ויחבקו אותי, ואני אהיה חבר של כולם, לא משנה מה, גם אז, משהו בתוכי יגיד, זה לא זה, אל תעבוד על עצמך. זה לא זה. משהו פה לא בסדר. אבל מצד שני, אנחנו רואים אנשים שעוברים איזו חוויה כימית כזאת או אחרת, ויכול בן אדם להסתכל במשך 72 שעות בלי הפסקה על אבן הכי משעממת, ולהיות בהתרגשות עצומה. מה קרה? הבן אדם הזה בעצמו, בלי הכימיה, הוא יכול לשבת במסעדה הכי מפוארת ולהיות בדיכאון. הוא יכול להיות עם החברים שלו, לטוס לחול, לעשות דברים, לעשות כסף, הוא בדיכאון. אז מה קרה שפתאום מאבן פשוטה אתה בהתרוממות רוח שאין כדוגמתה? משהו גרם לו לצאת מעצמו. לחוות את המשהו היותר גדול שהוא יכול להיות חלק ממנו. אז כמובן שאתם מבינים שזה לא שיווק לכימיקלים. והתוצאות ידועות, שעד רבה, מי שחווה את החוויה הזאת באופן פולשני, באופן מלאכותי, שהוא אונס כביכול את האינסוף להיכנס לתוך המציאות שלו, אז כשהוא חוזר למציאות הרגילה שלו, הוא במצב יותר קשה, כי היא יותר אפורה, יותר דלה, כי הוא כבר חווה איזה חיבוק יותר גדול, אז עכשיו הוא עוד פחות ופחות מסופק מכל דבר בחיים שלו. אז הוא צריך לחזור לשם יותר. זה אחד היסודות של ההתמכרות. ההתמכרות זה לא רק דבר פיזי. זה, אני חייב את החוויה הזאת, אני חייב את ההרגשה הזאת, ואני לא מכיר אותה בחיים שלי. זה נוצר מרחק גדול ביני לבין הדבר הזה. אבל רבי נחמן אומר, והצדיקים אומרים, שהדבר הזה הוא אפשרי והוא זמין, גם בלי טכנולוגיות מזיקות ופולשניות. כי אותו דבר שאדם חווה בחוויה רוחנית כזאת או אחרת, הוא נמצא וזמין גם בלי הדברים האלה. לאט לאט, בעדינות, תתחיל להתחבר לזה. תתחיל לחוות את זה, תתחיל לקלוט את זה. זה ייקח זמן, אבל אם אתה תחווה את זה בצורה עדינה, בצורה הדרגתית, אתה תוכל להגיע למקום שאתה תשמח אפילו אם אתה באופן אישי תהיה כישלון. למה? אומר לו המלך, זה המבחן שלך. כי אם אתה מצליח לשמוח בלי שום דבר חיצוני שישמח אותך, סימן שאתה בן מלך. אתה ראוי למלוכה. אתה אדם אצילי.
אתה גילית בתוכך את האלוקות. לא בצורה מלאכותית. לא בגלל שקהל מריע לך. לא בגלל שאתה מוקף בנגנים. לא בגלל שיש לך סימני אצולה וכל מיני דרגות על הבגדים. אלא בגלל שאתה במהות שלך הגעת למקום הזה. אתה שם. ואנחנו יודעים שהצדיקים הגדולים, כשהיו רואים אותם, אפילו כשהם היו לבושים בבגדים הכי פשוטים, מיד כל מי שראה אותם הבחין שיש כאן משהו אחר לגמרי. לא בגלל החיצוניות או הבגדים או הקהל, אלא יש פה משהו, משהו אחר. אז זה רק שיר פשוט. זה רק ההתחלה, זה הראשון. יש אלוקים. יש אחד שמכיל את הכל, בורא את הכל, משגיח על הכל, אוהב את הכל. ואפשר להתחיל להתיידד איתו. אפשר להתחיל להכיר אותו, לחבור אליו, להיפתח אליו. ואם אתה תעשה את זה, אז אפילו אם אתה באופן אישי תיכשל, תוכל לשמוח. כי אם אני לא יודע כלום, יש אחד שיודע הכל. אם אני לא מצליח לשלוט בשום דבר, יש אחד ששולט בהכל. אם אני כישלון חרוץ, יש אחד שהוא הצלחה גמורה. כל מה שאני לא הוא כן. אז מה, אבל מה הקשר בינינו? אבל יש פה את הקו המקשר. ואני שלו. הוא איתי. אני רק צריך להיפתח לזה. ואז הוא גם ייפתח לזה, אליי. הרבה אנשים אומרים, טוב, אלוקים זה דבר כל כך רחוק, כל כך נשגב, מה, איפה אנחנו? אפילו אם אני, אדם אומר, אפילו אם אני מתפלל, אז מה הוא יענה לי? זה כאילו זה משהו כזה שם, אי שם ביקום, לא יודע איפה. זה גם אם אני מאמין, אז זה מאוד רחוק. איפה הוא, האלוקים הזה? זה מעניין שהנביא אומר לנו בשם אותו אלוקים, שאנחנו טוענים עליו שהוא רחוק, ש... האלוקים הזה אומר לנו, איפה אתם? אתם כל כך רחוקים. אתם לא זמינים. מנוי לא זמין. מדוע באתי ואין איש? קראתי ואין עונה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני פה לידך. איפה אתה? אני קורא לך, למה אתה לא עונה? אנחנו אומרים, לא, אני קורא לך ואתה לא עונה. תלמד להקשיב. תלמד לשים לב, תתחיל לחוות את הנוכחות, לא בצורה תוקפנית, צורה עדינה. תתחיל לשים לב ותראה שזה קיים. ואז אתה תהיה ראוי למלוכה. בעולם שלנו, בעולם המערבי שלנו, להיות ראוי למלוכה זה להוכיח הצלחות. תכלס, מה אתה שווה? בוא נראה. מה קנית, מה עשית, מה ראית, מה הדירוג שלך, מה האשראי שלך בבנק, כמה חדרים יש לך בבית. תוכיח ערך. ואם אתה רוחני, אתה יודע מה? גם כן תוכיח ערך. מה אתה יודע, מה אתה רואה, מה אתה מסוגל, מה אתה מרגיש, על מה אתה שולט. זה גם כן אותו דבר, רק בסגנון רוחני. גם בעולם הרוחני, תיתכן מאוד אולימפיאדה מערבית שלא קשורה בכלל למציאות האמיתית של האינסוף. אבל באמת, אומר רבי נחמן, הקדוש ברוך הוא זמין. אתה לא צריך לעשות תחרות בשביל להגיע אליו. אתה לא צריך להוכיח שום דבר. הנה, זה הסיפור. המלך בעצמו אומר לי, אני תהיה רגוע, אני יודע שאתה כישלון. בסדר. מובטח לך להיכשל, תירגע מעכשיו. אתה לא באולימפיאדה. אתה לא צריך לנצח אף אחד, אתה לא צריך להשיג אף אחד. אתה לא צריך להוכיח לא מושלמות ולא שום דבר. אתה קודם כל, נקודה ראשונית, צריך להוכיח שאתה ראוי למלוכה. פנימית. אתה צריך להוכיח שאתה מפנה מקום לנוכחות שלי. שאתה שמח כי אתה חלק מעולם מושגח. תתחיל עם זה, לפני הכל. השיר הפשוט זה יש אלוקים, שליט, נמצא. כמובן שזה מתחבר לנו מאוד עם פורים. פורים
שאנחנו יכולים ומסוגלים לחוות ביום הזה את הנוכחות של הבורא, מדגים את העניין הזה. בשביל לזכות לזה, אתה לא צריך להוכיח שום דבר. אדרבה, פורים אנחנו, על פי ההלכה, במצבים מסוימים, אנשים מסוימים יכולים להשתכר. אז זה בדיוק ההפך משליטה, וזה ההפך מדעת, וההפך מצלילות, וההפך מהצלחה, ההפך מכל דבר הגיוני. אז מה אנחנו בעצם אומרים בדבר הזה? אתה יכול להיות גם שיקור, אתה יכול להיות מחוק, אתה יכול להיות כישלון, מוצר, לא מתפקד, לא יכול לעמוד, לא יכול לדבר. ואף על פי כן, גם אתה מסוגל לחוות את הנוכחות הזאת. פורים בא ואומר, תמחקו את גיליון הציונים, שימו אותו בצד, זה לא הנקודה. השיר הכפול, השמחה הכפולה, אומר רבי נחמן, זה לא זו בלבד שיש אלוקים שליט, אלא שהאלוקים השליט הזה שלח לנו צדיקים, אנשים גדולים, מוארים, שמכירים אותו, שחווים אותו, שיעזרו לנו גם כן, שיכתבו לנו ספרים, שיתנו לנו עצות, שידריכו אותנו איך לפתור את הבעיות שלנו, איך לפתוח את הלב שלנו. וזה עדיין עוד לפני שאנחנו עשינו משהו. אנחנו רק שמחים בזה שיש כזה דבר. אני נמצא בעולם שיש לו מנהיג, ואני נמצא בעולם שהמנהיג הזה שלח אנשים שלו לשטח לטפל בי, לעזור לי, להגיע אליי. לא רק שהוא יושב באיזה היכל, לא רק שהוא מסתובב בשטח, יש לו גם שליחים, יכולים להגיע אליי, אני רק צריך להיפתח אליהם. הדבר השלישי, השיר המשולש, רק אז אנחנו מתחילים להגיע למשהו שאני עשיתי. סוף סוף יש בי דברים טובים, עשיתי דברים טובים, אני לא כזה כישלון גמור, יש לי רצונות טובים, יש לי מעשים טובים, ומן הראוי שאני אשמח בהם. שזה תורה שלמה במשנתו של רבי נחמן, תורה רש פי ב' בליקוטי מוהר"ן, שמדברת על העניין הזה. לראות את הטוב שלי, אפילו שהוא מועט, ולשמוח בו, אפילו שהוא מועט, ואולי אפשר אפילו להגיד, דווקא אם הוא מועט. דברים גדולים זה לא חוכמה לשמוח בהם. בוא נראה איך אתה שמח בדברים קטנים. רבי נחמן יש לו שיטה שלמה שמטפלת בעניין הזה, איך אדם ימצא בעצמו דברים קטנים, טובים, והתייחס לזה במלוא כובד הראש, במלוא החשיבות שהדברים האלה הם באמת יקרים, וזה ייתן לו כוח להמשיך הלאה ולהשתדל לעשות טוב ככל יכולתו. התורה הזאת אגב נקראת הזמרה, כי היא מבוססת על ביאור של הפסוק בתהילים, הזמרה לאלוקיי בעודי. יש פה מי שמעוניין, ספר שאני במשך בערך שנתיים כתבתי על התורה הזאת, לפי כל ההסברים של רבי נחמן והתלמידים שלו, את כל השיטה בצורה מסודרת. קוראים לספר הזה אורות מאופל. אופל, אתם יודעים מה זה? אורות, זה מה שיכול לצאת משם. אז זה השיטה של הזמרה לאלוקיי בעודי. מאוד מעניין, יש פה רמז, ובזה נסיים, שהמשתה שעשה המלך נקרא בעל. בית א' למד. בית א' למד זה ראשי תיבות של הזמרה לאלוקיי בעודי. זה המסיבה. בתוך המסיבה של הכישלון הגדול אפשר למצוא גם את הטוב הקטן ולהעריך אותו ולשמוח בו. ומי ששואל מה זה הרביעי, המרובע, המרובע זה כמו שלוש נקודות. כאילו מכאן ואילך, אם יש לך את שלושתם, סע, אתה על הדרך.